עוקבים בעזרת השם גם, גם במהלך של השבוע, ברוך השם, במהלך המבורך, אש בוערת בבית המדרש, כמו המילים החדשות של השיר, ראית שוב את כל האומה בשלמת התורה, קורה פה, יקרה במקומות אחרים, משנים פה, משתנה שם. בעזרת השם, שיהיה ברכה גדולה ביום הזה. אני מזכיר שמי שעוד רוצה להירשם ליום א', אנחנו היום עד הצהריים צריכים להחליט על ההסעות, נגיע לכמה שעות, למספר טוב, אם לא, ובסדר גמור, נמשיך כאן. אנחנו במשנתו של, בהמשך משנה י', משנתו של רבי דוסא בן הרכינס. שוב, אנחנו נפגשים פה בתנאים גדולים, בן דורו של רבן יוחנן בן זכאי, באמת, מגדולי התנאים. נספר עליו כמה דברים. אז הוא אומר ככה, שינה של שחרית ויין של צהריים ושיחת ילדים וישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ מוציאים את האדם מן העולם. אותו רבי דוסא בן הרכינס הוא קשור בסיפור מאוד ידוע בגמרא במשנה תוספת ראש השנה, שבאו שני עדים לרבן גמליאל ואמרו לו ראינו את הירח, והוא פסק על פיהם שהיום הוא חודש, ואחרי זה למחרת בליל 31 הם אמרו לא ראינו, אז הוא אמר כבר פסקתי, זהו. רבי יהושע חלק על רבן גמליאל ואמר דברים מאוד מאוד חריפים, שזה לא ראש חודש ולא כלום, והוא רצה לעשות את המועדות למחרת היום שאותו רצה רבן גמליאל, ורבן גמליאל פסק לו, אמר לו, גוזרני עליך שתבוא אליי למקלך ותעמלך ביום הכיפורים שיוצא בחשבון שלך. כאילו, לא יכול להיות. רבי יהושע היה גדול בישראל, לא יכול להיות שאתה תעשה משהו על דעת עצמך, יש כאן נשיאות ויש כאן בית דין. הלך רבי יהושע ורבי דוסא בן הרכינס, זה התנא של המשנה שלנו, הלך אליו ואמר לו, מה עושים? תראו את התשובה. אמר לו, אם באים אנחנו לדון אחרי בית דינו של רבן גמליאל, נצטרך לדון על כל בתי הדינים מימות יהושע ועד היום. וזה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, כתוב, ויעל משה ואהרון, אדם ואביו ושבעים הזקנים. למה לא נתפרטו שמותיהם של הזקנים, אומרת הגמרא? למה כתוב בשבעים הזקנים? ללמדך שבכל דור, שלושת הזקנים שנמצאים בבית דין, הם כאילו בית דינו של משה רבנו. מה עשה רבי יהושע לאור העצה של רבי דוסא בן הרכינס? לקח את המקל, לקח את התרמיל, עלה על החמור ביום הכיפורים בחשבון שלו, והלך לרבן גמליאל. הגיע לרבן גמליאל, עמד רבן גמליאל בנשקו על ראשו ואמר לו, מורי ותלמידי, מורי בחוכמה ותלמידים, שקיבלת את דבריי. זה, תמיד לספר על תנאים, את הדברים האלה, זה פשוט מדהים. אז המשנה שלנו אומרת ככה, במילים שלי, מי שרוצה שרוח הבריות תהיה נוחה ממנו, ובגלל זה הוא כל היום במנגלים ובקוקטיילים ובמסיבות ומסתובב ומכיר ומסתובב בחלונות הגבוהים ושלח מכתבים ופייסבוק וטפה וכל הבלגנים האלה וזה, מי שחושב שככה אתה הולך להפוך את הרוח שלך להיות רוח נוחה עם הבריות, יתבלבל לגמרי. זה מה שאומר רבי דוסא בן הרכינס. דהיינו, במילים שלו, שינה של שחרית. מסביר המהר"ל מפראג, שיש לבן אדם כמה צירים שדרכם הוא מפתח את האישיות שלו. יש לו את הצד הגופני, יש לו ששם האדם צריך לדעת איך מפתחים את הצד הגופני, יש לו את הצד הנפשי, את הצד השכלי, את הצד של החיבור אל הציבור. בכל ציר כזה אדם צריך לדעת היטב היטב מה הוא עושה. למשל, אדם בצד
פיזי של האדם, מי שישן שינה של שחרית, זה לא... אדם ישן, אני לפעמים... יודעים איך זה, אתם מכירים את זה יותר טוב ממני, אני לא יצא לי לעבור את זה בשנים, בעשרות שנים האחרונות, אבל לפעמים בן אדם, אופס, רואה בבית שלי, לפעמים לא שמת לב, אני 12 בצהריים, התעוררת לפני רבע שעה. בסדר, פעם אחת, בחופש, ניחא, זה לא... אבל מי שזה אצלו שיטה שהחיים שלו הם כאלה, שינה של שחרית, ושחרית זה חולשת חיים, זאת ריקנות מהחיים, אומר רבי דוסא בן אחינס. בבוקר קמים, חרוצים, אני לא רוצה לקום באור ראשון. נפלא אם כן, בבוקר אור ראשון זה ב-27. זה הנץ. אבל בשחרית קמים, עובדים, אנשים חרוצים. זה פיתוח נכון של הצד הגופני של האדם. הלאה, יין של צהריים. יין של צהריים זה הצד הנפשי של האדם. אדם במקום להיות מלא כוחות, שמחה והתפרצות של החיים, בצורה הבריאה של החיים, הולך ומבלה לו בצהריים, הולך במסעדות, וזה אני זוכר את הדבר הזה, אני לעולם. אני מודה על חטאי הגדול, אני פעם אחת, זה לא היה מנסיבות שלי, אני נסעתי והייתי כמי שכפרו השד, הייתי שם, פעם אחת נסעתי לגרמניה להתאמן עם הגרמנים בצבא הגרמני, הם הכריחו אותי לעשות את הדבר הזה ממש, אני מאוד מצטער שעשיתי את הדבר הזה, אבל עשיתי. הגעתי, נחתי לא זוכר באיזה עיר בגרמניה, הגעתי למלון, שם התארגנו לקראת ההליכה לטייסת והגענו באחת בצהריים, אני רואה שני גרמנים יושבים ליד שולחן, בערך שולחן בגודל הזה יושבים, אוכלים ארוחת צהריים. עליתי לחדר, חזרתי אחרי 3/4 שעה ותכננתי ללכת, אני רואה אתם יושבים ליד השולחן, הנה כמו הכוס, אתם רואים את הכוס בירה הזאת שמה. אז יש כוסות יותר גדולות מאלה, לא יודע, אתם מכירים, אני לא ראיתי דבר כזה, כוסות יותר גדולים מאלה, כוסות כאלה ענקים, כל אחד כוס, אמרתי, תראו, אנשים משונים באמצע היום בצהריים, כל אחד כוס בירה כזאת, עוד אני הייתי שיותר טעה, הייתי הולך לישון לשבועיים. הקיצר הם הולכים, אני הלכתי לטייסת, חזרתי אחרי 3 שעות, אני רואה שולחן שלם, את שניהם יושבים, אדומים, סמוקים, שולחן, מקצה לקצה, מלא מפחיות ואגוף בקבוקים וכוסות כאלה. אמרתי, welcome to גרמניה. הבנתי לאן נחתתי, כל זה. אז זה בדיוק יין של צהריים. במקום שבן אדם ימלא את עצמו בצהלת החיים, בשמחה גדולה, וזה, הוא בונה את הדברים מכל המערכת. הלאה, הדבר הבא זה הצד השכלי. שיחת ילדים, זה לא ששיחת ילדים זה דבר רע, אבל אדם לא מתפתח, אומר המהר"ל, אדם לא מתפתח נכון כשהשיח שלו הוא שיח ילדותי. אדם צריך שאתה יושב כל היום בחדר רק מדבר ומספר ואומר וזה, ובדרך כלל זה רכילות ועניינים וזה, ודיבורים וצחוקים וזה. המוח נהיה רופס, צריך לתת למוח לעבוד, צריך להיכנס, ללמוד, להתאמץ, להתפתח. זה הצד השלישי. והצד הרביעי זה בתי כנסת שהופכים אותם למפגש חברתי. בית כנסת זה מקום מפגש הציבור, זה הצד הציבורי שיש בכל אדם. במקום להיפגש עם הצד הציבורי שלך בצורה רצינית, משמעותית, באיזשהו... זה יכול להיות גם בבניין, זה יכול להיות גם בבית מדרש. במקום זה, לא מתחברים לקודש, אלא לוקחים את בית הכנסת, שיהיה איזה מועדון, איזה מתנס כזה, איזה בית מפגשים כזה. זה, יש בזה טעם לפגם. קיצור, אומר רבי דוסא בן ארחינס, אלוקיות בלי חברתיות זה לא טוב. אבל מצד שני, חברתיות בלי שם, בלי שם שמיים, כל דבר שאדם עושה, בלי לבנות, בלי לזכור היטב היטב שם שמיים שמונח ביסוד העניין, זה ברור שיש שקיעה בחוק. אז ברוך השם.
השם שנחלתנו היא בית המדרש, ברוך השם שאנחנו בדרך העולה בית אל, באמת בכל הרובדים האלה, נמשיך ונצליח ונתקדם, ובוקר טוב.